שלום לכולם, שבוע טוב, כאן יניב ארביב, היום אנחנו ב-19 לראשון 2014, אנחנו בסקירה השבועית. טוב, בואו נתחיל, נצא לדרך. נתחיל עם uh, מדד ה-SMP 500, זה שהוא לא פרץ את ההתנגדות uh, זה ברור לי. Uh, טכנית הוא מאוד uh, uh, ברור, וזה מה שחשוב, אני אסביר למה התכוונתי. אז ה-SMP, כמו שאתם יודעים ועוקבים אחרי הסקירות, אנחנו בתוך כללי מטורף. בשבועי אנחנו כמעט ולא מתקנים, הקווים שאתם רואים כרגע על המסך. זה בדיוק אותם קווים שהשארתי שבוע שעבר, לא נגעתי בניתוח כי לא השתנה, לא השתנה הרבה דברים. בסופו של דבר ה-S&P שומר על מבנה מחירים עולה ביומי, רמות התנגדות 1812 הופכות לרמות תמיכה. ה-S&P בשבוע שעבר הגיע לרמת ההתנגדות, לא פרץ, פרץ, אבל לא פרץ על פי איך שאני... אה, אה, מלמד פריצות, שזה רק פריצות בהתנגדות. זה לא אומר שאם הוא ירד, זה אומר שהוא לא יפרוט. פשוט מאוד, מה שצריך עכשיו לעשות בשוק האמריקאי, <coughs> זה דבר פשוט. לחכות, לא הייתי קונה מניות חדשות. מחכה יום-יומיים, נותן ל-1849-1850 לרמת ההתנגדות ב smp 500 להשפרץ מעלה בשערי סגירה, לא כמו הדוגמה הזו, אלא בשערי סגירה. פריצה. ואנחנו מאוד קרובים של 1,850 ב-S&P בשערי סגירה, לקנות, לקנות חזק, אנחנו הולכים לעוד גל עליות. גם אנחנו מן הסתם בעיתותים. ראיתם בחודש האחרון שהשוק היה טוב וחיובי, הפצצנו במניות אחת אחרי השנייה, וגם ברוך השם זה עבד מצוין. עם 1,850 להיפרץ מנה בשערי סגירה, מן הסתם נצפה לעוד גל של עסקאות. לגבי תל אביב 25, תל אביב 25 בשבועי. אנחנו אחרי תיקון, אה, אומנם לא בגבולות פיבונאצ'י, אבל תיקון של אה, חודש, חודש וחצי, שלמעשה השוק ירד ועכשיו הוא מתנהל בצורה צדדית אה, אה, ללא פריצות, לכן צריך יותר לעבור לרמה היומית. ברמה היומית יש לנו פה התנגדות, שהייתי אומר שהיא ההתנגדות החשובה ביותר. 1,357. השוק עשה אה, פער בשבוע שעבר, ירד ביומיים האחרונים, כולל היום חצי אחוז, אבל עדיין שומר על הפער. אם השוק הישראלי ישמור על הפער היום-מחר, זה אומר ש-1,357, כשנגיע אליו, הוא ייפרץ מעלה בשערי סגירה, כי בדרך כלל כשמגיעים לפריצות התנגדות אחרי ששומרים על פער, הפריצות הן פריצות אמיתיות. אה, הייתי גם רוצה לראות את זה בליווי מחזור גדול, אז אם השוק הישראלי שומר על הפער שלנו, שנמצא ב... 1,341 נקודות. ואם הוא שומר על זה בינתיים, נכון, היום הוא שמר, והוא ינסה לתקוף את 1357. בתקיפה הבאה של הרמה, אני מניח שהפריצה תהיה נכונה ושערי סגירה. לקנות, לקנות חזק, זה אומר שאנחנו צפויים לגל עליות. אז אם נסכם את שוק הישראלי, כמו שסיכמנו את ה-S&P 500, פריצה של 1357 בשערי סגירה ברורים, הייתי גם רוצה לראות אה, פר, אה, ליווי של מחזור גדול. זה הזמן לחזור ולקנות בשוק הישראלי, שבחודש האחרון די, אה, לא, לא הייתי אומר ירד בחודש האחרון, אבל... יצא לאיזושהי מנוחה, אחרי רלי גדול, טבעי, אחרי רלי כזה גדול שהיה לנו בשלושה חודשים האחרונים מסוף אוגוסט, טבעי לאיזושהי מנוחה, אבל התפקיד שלנו לזהות את סוף המנוחה וחזרה, וחזרה לפריצה, שזה מבחינתנו יהיה האיתות לקנות מניות, 1357 בשערי סגירה. שיהיה לכולכם שבוע נעים אה, מסחר, שיהיה בהצלחה, אנחנו נתראה בסקירה הבאה ביום ראשון להתראות.